שלום, כאן חדשות מחתלת No News, פילם הרפורטאז'ה המדבר עברית המסכם עבורכם שבוע זה. גרמניה מאיימת לפלוש לפולין בגלל סטטוס בפייסבוק. הקנצלרית מרקל הציבה לעם הפולני אולטימטום בנוגע לסכסוך גבולות בפרמוויל ואימה בסיפוח כל הלייקים של צ'כיה. רקטות ממשיכות להיות משוגרות לדרום, וצה"ל נערך לתרגיל משפטי מסכם בבית דין סודי במרכז הארץ. במהלך התרגיל ייבדקו צורות הגנה שונות, בדגש על השת"פ מול סוללות עורכי דין מתקדמות. הישג אולימפי לנתיב המהיר לתל אביב. נהגים בנתיב המהיר קיצצו ב12 מאיות השנייה את נסיעתם לתל אביב, והגיעו ראשונים לפקק באיילון. סקר חדש, מה הכי דרוזי בעיניך מלמד, רוב מוחלט של המצביעים סבור כי הדבר הכי דרוזי זה כרמל שאמה. הזוכה הודיע כי יוסיף לשמו שם נוסף, ויקרא מעתה כרמל שאמה הכהן גולדברג. בפשרה שהושגה בין המפלגות החרדיות לבין המפקדת אקה סואם, חרדים יגויסו לגולני בפלוגה נפרדת. הפלוגה, אברכי הפרא, תתווסף לפלוגה הרובעית ולפלוגה המסייעת ותיקרא הפלוגה המאספת. חייליה יעבדו טירונות יחידה בזקה. המשק העברי המתחדש יוצא חוצץ נגד חברת איטונג על התחייבותה של זו לא לרכוש מתוצרת עבר הירדן. ערביי ישראל לעומת זאת הודיעו כי הם תומכים במעשה ואף יחלו בקמפיין פרסום תחת הסלוגן לא איטונג, לא זורק. אלפי חתולים פרצו ביללות שמחה ספונטניות עם היוודע דבר פציעתם של כמה תאילנדים בדרום. והידיעה שהגיעה זה עתה, בעקבות ריבוי מקרי תמותה מצערים, ישנה בית החולים אסף הרופא את שמו לאסף הסטאז'ר. ולסיום, הודעה ממשטרת המנדט לציבור פורצי הדרך לירושלים. פקקים בקסטל עקב משוריינים תקועים וכנופיות סקרנים. התנועה תופנה מעתה לדרך בורמה. כאן סוף הרפורטאז'ה של יומני No News, להתראות בשבוע הבא.